כבוד ראש הממשלה, ברוך הבא ללבנון. אני בא הנה קודם כל, ואני יחד עם שר הביטחון וסגן הרמטכ"ל ואלוף הפיקוד והמפקדים שלכם שאיתם דיברתי, המרוג והמח"טים, אני מצדיע לכם. עשיתם כאן עבודה ענקית, ובעצם מה שעשינו זה לקחנו את הציר האיראני והתחלנו לרסק אותו. תקפנו באיראן עצמה, דבר שאף אחד לא האמין, והרחקנו איום קיומי. החוליה החשובה ביותר בציר האיראני הייתה פה, חיזבאללה. היו לו 150,000 טילים ורקטות, שזה הריכוז של טילים ורקטות הצפוף ביותר על כדור הארץ. היום נשאר להם בערך 8%, זה עדיין משמעותי, אז זה כבר לא מה שהיה. בפעילות שלכם אנחנו חיסלנו כמה? 9,000? 9,000 מחבלים, מאות מחבלים בשבועות האחרונים, וכמובן הדבר העיקרי שעשינו, וזה מה שאתם עושים כאן, זה ליצור אזורי חיץ, אזורי ביטחון, לא בצד שלנו של הגבול, בצד שלהם. אז אנחנו עושים את זה בלבנון, עשינו את זה בעזה. האזורי ביטחון האלה זה שינוי תפיסה. זה אומר שאנחנו לא נותנים לצבא של טרוריסטים לשבת לנו על הגבול. ואנחנו מרחיקים אותם, זה מה שאתם עושים. ומשמידים את כל מה שמעל הקרקע ותת הקרקע ששירת אותם בעצם כאמצעי תקיפה נגדנו. חדירה, תקיפה, מנהרות טרור, כפרי טרור, כל זה הולך. זו ההנחיה, לא להשאיר. ואתם עושים את זה. אני חושב שהדבר החשוב ביותר שתדעו זה קודם כל שההנחיה שלנו, שלי ושל שר הביטחון, של הרמטכ"ל וסגן הרמטכ"ל, זה קודם כל תגנו על עצמכם. כן? אתם רואים, אתם מזהים איום לביטחון שלכם, לחיים שלכם, של החיילים שלכם, לפעול. לא לחכות. לפעול זו הנחיית ברזל. אבל כיוון שהשגנו בזכות הפעולה שלכם כאן, לבנון מכירה בישראל, ישראל מכירה בלבנון, ואומרים גם לאיראן וגם לחיזבאללה, לכו מכאן, אין לכם מה לעשות כאן. לשתי מדינות ריבוניות רוצות לעשות שלום ביניהם, רוצים להחזיר באמת מציאות של ביטחון ושגשוג לתושבי הצפון וגם לתושבי לבנון. אתם צריכים לצאת. זו סתירת לחי, זה אגרוף בפרצוף של הציר האיראני, וזה לא בהכרח יעבור בשקט. אנחנו מאוד גאים במה שהשגנו בזכות הפעולה האמיצה שלכם וגם ההחלטות שקיבלנו. וההתעקשות שלנו שאנחנו לא יוצאים מדרום לבנון עד שהאיום לא בטל. וכל עוד חיזבאללה חמוש נמצא פה, מאיים עלינו.